הבוקר סביב השעה 7 נכנס גבר מהרחוב למקבץ הדיור הקהילתי שאנחנו מפעילים כאן בתל אביב. ניסה להיכנס לאחת הדירות בגרה דיירת עצמאית מבוגרת. הדיירת נאבקה בו, עטפה אותו לאחר מספר דקות בגבורה רבה, יש לומר. ואנחנו לפי התיאור והאמצעים שלנו מזהים אותו יוצא מהמתחם, שיתוף פעולה באמת יוצא דופן עם המשטרה, ככל שהבנו הוא נתפס ואנחנו מברכים על כך. אנחנו נמשיך לתת מענה לדיירות והדיירים שגרים אצלנו כאן במקבץ הדיור על מנת לתת להם ביטחון.